שלום וערב טוב, אנחנו ממשיכים במסכת אבות ואנחנו בפרק שישי הנקרא קניין תורה ואנחנו במשנה י' אמר רבי יוסף בן קיסמא פעם אחת הייתי, מה שאמרתי משנה י' זה יכול להשתנות לפי הדפוסים המספור הפנימי של המשניות בפרקים משתנה אמר רבי יוסף בן קיסמא פעם אחת הייתי מהלך בדרך ופגע בי אדם אחד פגש אותי אדם אחד ונתן לי שלום והחזרתי לו שלום אמר לי רבי מאיזה מקום אתה אמרתי לו מעיר גדולה של חכמים ושל סופרים אני. אמר לי, רבי, רצונך שתדור עמנו במקומנו. ואני אתן לך 1,000 דינרי זהב ואבנים טובות ומרגליות. אמרתי לו, בני, אם אתה נותן לי כל כסף וזהב שבעולם, אני דר אלא במקום תורה. שכן כתוב בספר תהילים על ידי דוד מלך ישראל טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף ולא עוד אלא שבשעת פטירתו של אדם אין מלווין לו לאדם לא כסף ולא זהב ולא אבנים טובות ומרגליות אלא תורה ומעשים טובים בלבד שנאמר בהתהלכך תנחה אותך בשוכבך תשמור עליך והקיצותה היא תשיחך והתהלכך תנחה אותך בעולם הזה בשוכבך תשמור עליך בקבר והקיצותה היא תשיחך לעולם הבא ואומר לי הכסף ולי הזהב נאום השם צבאות טוב, המשנה הזאת היא קצת ארוכה מצד שני, היא פשוטה, מצד התוכן שלה. אבל היא מעוררת מספר שאלות. ראשית כל, לגבי הנהגתו של רבי יוסף בן קיסמא. הרי בא מישהו, הוא אומר לו, אתה תלמיד חכם, אתה בא מעיר של סופרים וחכמים, ושם יש מספיק תלמידי חכמים. אז אולי תבוא אלינו, שם אין תלמידי חכמים, זקוקים לך. מה עונה רבי יוסף בן קיסמא? לא מעוניין. מה זאת אומרת לא מעוניין? ומה עם כלל ישראל? מה, אתה לא מטפל באחרים? מה זה הפינוק הזה של רבי יוסף בן קיסמא, שהחליט שאינו דר, אלא במקום תורה? למה התכוון רבי יוסף בן קיסמא? אלא שבוודאי שאם היו מבקשים מרבי יוסף בן קיסמא לבוא ללמד תורה, אין שום ספק שהוא היה הולך לשם. אז מה, למה הוא לא רוצה ללכת אחרי האיש הזה? הוא לא אומר לו, רצונך שתלמד אצלנו, אלא רצונך שתדור עמנו במקומנו. כלומר, אתה תאתר את המקום, אנחנו נתפאר בזה שרבי יוסף בן קיסמא, הוא מתושבי עירנו. אז מה הוא הרגיש רבי יוסף בן קיסמא? שלא יהיה לו מה לדבר שם. מה? בתור תפורה. בדיוק, בתור תפורה. תפורה אני לא בא. כן. כנראה שרבי יוסף בן קיסמא לא שמע על המושג של ערך סגולי של תלמוד תורה. מה? אני לא יודע, אני כנראה אומר שהוא כנראה לא שמע. מה? 10 זה חברה? או איזה עוד 9? הוא אומרים לו, אתה תבוא. לא אמרו, לוקחים את כל הסופרים שאיתך, אתה תבוא. כן, יש סיפור על רבי אליעזר ממץ. לא רבי אליעזר ממץ, רבי אריה לייב ממץ. בעל ספר שאגת אריה.
רבי אריה לוי מצ לא היה ממצ, הוא היה מבריסק שבליטה. אבל ככה מספרים, הפרנסה שלו שמה הייתה דחוקה. הוא היה הרב של העיר אמנם, אבל מה שנתנו לו, נתנו לו עז בתור משכורת, ומנה של מספו כל יום לעז. אז הוא היה מאכיל את העז, חולב את החלב, או הוא או אשתו, ומזה הוא היה חי, מהחלב של העז. יום אחד החליטו ועד הקהילה שאין כסף למספו, אומרים לו, אנחנו מפסיקים לתת לך את מנת המספו לעז. מה עושה רבי אריה לייב? אין לו ברירה, עוזב את העיר. עוזב את העיר, חוצה את כל גרמניה, מגיע עד העיר מץ שבצרפת הצפונית, ושם שימש כרב. במשך כ-10 שנים היה רב של המקום, קיבל שם דירה, קיבל משכורת, מקום של כבוד בבית הכנסת, אין שום בעיה. יום אחד הוא מקבל מכתב מהקהילה במץ ובבריסק, אומרים לו, עשינו חושבים, אנחנו מוכנים לתת את המנה של המספו. על המקום הוא עוזב את העיר, חוזר לשם. לפני שהוא עוזב, שואלים אותו אנשי העיר, רגע, משהו לא בסדר? הבית לא בסדר? לא, הבית מצוין. המשכורת לא מספיקה? לא, המשכורת מספיקה. אז מה הבעיה? הוא אומר, זו השאלה הראשונה שאתם שואלים אותי. אז אם כך, זה בדיוק מה שרבי יוסף בן קיסמא לא רצה להיכנס אליו. הוא לא רצה להיות במצב כזה שהוא משותק על ידי הכסף והזהב. נתנו לך כסף, אז מה אתה רוצה מהחיים שלנו? כן? לכן עד רבה, הרב יש לו תפקיד, ככה מובא בשאלות ותשובות מעריץ העלון, התפקיד של הרב הוא קודם כל לתת תוכחה. חוץ מזה הוא גם צריך לפסוק הלכות. אבל הדבר הראשון שהרב צריך לעשות זה לתת תוכחה. כשרבי יוסף בן קיסמא הרגיש שהכסף ימנע ממנו לתת תוכחה, אמר, אני לא בא. עד כאן מובן. אבל איפה אנחנו יודעים שבאמת זה הייתה הסיבה שהוא לא אמר? זה מה שאומר. רצונך שתדור עמנו במקומנו. מי אמר? מי סתם? למה ביקשו ממנו ולא סתם איזה עשיר או סתם? מי סתם גם התורה שלו? מה עושה אדם עם התורה שלו? זה ללמד. ככה נראה לך. אז למה הוא לא הלך? הוא רצה ללמד משהו. הרי זה לא סתם, רגע. רגע, תראה גם הוא נותן מוסר לבן אדם. הוא אומר, אין נידר אליו במקום תורה, שכן כתוב בספר תהילים על ידי דוד מלך ישראל, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף. כלומר, ממש מה ששם יהיה רק אלפי זהב וכסף, ולא יהיה מקום תורה. לא יהיה תורת פיך. לא? אז זה גם מה שהוא אומר, משל פטירתו של אדם, מלווים לו לאדם, לא כסף ולא זהב וכו'. בסדר? זה הכל. זה הכוונה. אגב, מהי העיר הזאת שבה רצו שרבי יוסף בן קיסמא ידור? העיר שממנה הוא בא, אני מתאר לעצמי שהייתה מן הסתם טבריה או משהו מהסוג הזה, ושם היו כל החכמים, או ציפורי. אבל מהי העיר שרצו שרבי יוסף בן קיסמא ידור בה? מה קרה? הקריכה הפוכה. נכון. ליבי אומר לי שהכוונה הייתה לרומא. אני חושב שהכוונה לרומא. כי יש בה, מאיפה אני לקחתי את זה? מובא בגמרא במסכת עבודה זרה, שפעם אחת המלכות הרשעה, כמו מלכות רומא, גזרה גזרה, שלא ילמדו תורה. מה עשה רבי חנינא בן תרדיון? המשיך ללמד. כן, רבי יוסף חנינא בן תרדיון, לא אכפת לו, מלמד תורה, מקהיל קהילות ברבים. אמר לו רבי יוסף בן קיסמא, מה השתגעת? הרי מלכות זו, מן השמיים ימליכוה. אז אם הקדוש ברוך הוא נתן לרומאים לעשות לנו צרות, סימן שהגיע הזמן לכופף את הראש. מה אתה מתגרה במלכות?
ענה לו רבי חנינה בן תרדיון, מן השמיים ירחמו. אמר לו רבי יוסף בן קיסמא, אני אומר לך דברים של טעם, ואתה אומר לי, מן השמיים ירחמו? תמהני אם לא ישרפו אותך, חי, וספר תורה עמך. ומה עשו? זה מה שקרה. כן? מה? כן, אחד מעשרה הרוגי מלכות, שרפו את רבי חנינא בן תרדיון בספר תורה עמו. באותו מקום, כן, מתי שרפו אותו? מיד אחרי ההלוויה של רבי יוסף בן קיסמא. כי הרי באותו יום שהיה הדיאלוג הזה, רבי יוסף בן קיסמא היה גוסס. ובאו להלוויה שלו כל גדולי רומא. גמרו את ההלוויה של רבי יוסף בן קיסמא, תפסו את רבי חנינא בן תרדיון ושרפו אותו. הם מתו באותו יום. תמיד היה הרב צבי יהודה זצ"ל אומר שכל אדם צריך לשאול את עצמו איזה הלוויה הוא מעדיף שתהיה לו. של רבי יוסף בן קיסמא או של רבי חנינא בן תרדיון. כלומר שרבי יוסף בן קיסמא היו מהלכים עם גדולי רומא. ויכול להיות, אם כן, שהציעו לו לדור ברומא. אז הוא לא רצה להיחשב למשטאפ. זה אולי מה שמסתתר מאחורי הדברים האלה. ולכן אולי בגלל זה גם הוא מזכיר שדוד היה גם מלך ישראל. כלומר שיש עצמאות מדינית לעם ישראל, הייתה תקופה כזאת, וזה חשוב לו יותר מהזהב והכסף של רומא. טוב, בואו נמשיך. מה? מה? למה גדולי רומא השתתפו בהלוויה של רבי יוסף בן קיסמא? כי הם העריכו אותו. איפה ההלוויה שלו? אני לא יודע איפה הייתה, אולי ברומא. כן גר ברומא. אני לא יודע אם הוא דר ברומא. אני יודע שגדולי רומא היו שם. עכשיו, גדולי רומא יכולים להיות בהרבה מקומות. מכלל השערה לא יצאנו. אז אתה רוצה שאני אכריע בהשערות. אני לא עושה את זה, אני לא יכול להכריע בהשערות. כן. לפי המהלך של הרב, מה מסתדר פה נתינת שלום אחד לשני? שלום? פגע בי אדם אחד ונתן לי שלום. וחזרתי לו שלום. למה אנשים אומרים שלום אחד לשני? כי גדול השלום. כי גדול השלום. שלום זה דבר חשוב, לא? לכן אומרים שלום אחד לשני. זאת אומרת שמה שאותו אדם היה מסוגל להגיע אליו זה לדרך ארץ. דרך ארץ קדמה לתורה. אז אותו אדם היה מסוגל להכיר את הערך של השלום, אבל לא היה מסוגל להכיר את הערך של התורה. זו הכוונה. כי דרך ארץ קדמה לתורה. אז הוא מכיר רק את הדרך ארץ. זה הכבל. האם יש שלום בלי תורה? בוודאי. יש שלום בלי תורה. השאלה איזה סוג שלום זה? יש הלכה למשל, אסור לאדם ליתן שלום לחברו קודם שיתפלל. משמע, אם כן, שיש שלום לפני התפילה. אבל הוא אסור. מסביר הרב קוק בעולת ראייה, שלום שלפני התפילה זה שלום טכני, זאת אומרת שלום אינטרסנטי בסופו של דבר, כדאי לי ולך לעשות שלום, כדי שלא נאכל אחד את השני, זה משתלב באינטרסים שלי ושלך. זה יפסיק ברגע שלא יהיה אינטרס כזה. מה שאין כן השלום שהוא בא מתוך קריאה בשם השם, כלומר שלום שאחרי התפילה, זה שלום שנעשה בגלל ששלום שזה שמו של הקדוש ברוך הוא. מתוך ההכרה ששלום זה שמו של הקדוש ברוך הוא, אז אני אהיה מוכן לעשות שלום איתך, גם כשהאינטרס שלי לא יהיה כזה. זאת אומרת, וזה שלום שיהיה בר קיימא. כן. גם צדקה זה ככה אותו? גם צדקה זה ככה אותו? לא. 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 צדקה זה דבר שחייב להיעשות גם בלי תורה. הרי אמור רבותינו, דרך ארץ, קדמה לתורה. נכון? משמע שלא מהתורה אני יודע דרך ארץ, אלא דרך ארץ זה משהו שהוא נטוע במעמקי נפש האדם. מובן? כן. זה דבר שאנחנו חוזרים עליו מדי פעם בלימוד פרקי אבות, מזה כמה שנים, שהמוסר איננו נובע מן התורה, אלא להפך. המוסר הוא תנאי לתורה, ולא להפך. יש מקומות בעולם שאין תורה.
את אומרת שיש מקומות בעולם שאין תורה ואין דרך ארץ. ויש מקומות בעולם שאין תורה ויש דרך ארץ. משמע, אם כן, שדרך ארץ איננה תלויה בתורה. ולא עוד. אלא שיש הרי תביעה סותרת. מצד אחד, אנחנו דורשים מן הגויים להיות מוסריים. אמת או לא? ואנחנו אוסרים על הגויים ללמוד תורה. אמת או לא? אז איך זה יכול להיות? אם המוסר תלוי בתורה, איך אני יכול לדרוש מהגויים להיות מוסריים אם אני לא מרשה להם ללמוד תורה? אז אם בסיס של הדרך את זה נובע מהתורה, אז איך אני יכול לתבוע מהגויים להיות מוסריים אם אני לא נותן להם ללמוד תורה? אז זאת אומרת שגם בלי תורה יש דרך ארץ. אמת או לא? מה? מה לא? למה זה לא נכון? בגלל שככה לימדו אותך, או בגלל שלמדת את זה בתורה? העולם בנוי על ערכי התורה? מושתת על ערכי התורה? הערכים ומוסריות, אני מסכים, אבל מה זה קשור לערכי התורה? עשרת הדיברות ניתנו בשנת 2448. מה עשה העולם עד אז? היה רוצח, נואף וגוזל? ומשקר וחומד? חלק כן וחלק לא. אלה שלא עשו את זה, למה? נכון? אני גם שואל שאלה יותר פשוטה. הרי אני לא יכול להתעלם מהמשפט של חז"ל, דרך ארץ קדמה לתורה. אז אם היא קדמה, סימן שהיא לא באה מן התורה. אמת או לא? זה אמנם סורט את ההכרה של הרבה דתיים, כי הדתיים אינם יכולים לשאת את זה שיש משהו שהוא לא תורה, אבל מה נעשה שזאת האמת על פי דעת התורה? שבע מצוות בני נוח. מי אמר את זה? אתה. כן, שבע מצוות בני נוח, זה מחייב את הגויים. נכון? זה תורה או זה לא תורה? לא, זה מצוות. דבר נוסף, הגמרא במסכת בבא קמא אומרת שהקדוש ברוך הוא החליט לפטור את בני נוח מן המצוות. משבע מצוות בני נוח, נכון? שואל התלמוד, אם כך חוטא נזכר, אומר התלמוד, לא. אלא מקבלים שכר. אבל כמי שאינו מצווה ועושה, ולא כמצווה ועושה. למור שאומות העולם מקיימים את השבע מצוות, לא בתור מצוות, אלא בתור התנהגות מוסרית. אני שואל אותך, קונפוציוס, הוא שמע על תורה? קונפוציוס שמע על תורה? אריסטו שמע על תורה? מה פתאום? הם לא ידעו בכלל שיש דבר כזה יהודים בעולם. והם כתבו ספרי מוסר. הרמב״ם אומר במורה נבוכים שהחוכמה של יוון מקורה בתורה? כנראה שיש לך מהדורה של מורה נבוכים שאני לא מכיר. אני הייתי רוצה לראות את זה. אני אשמח לראות, כי זה כנראה אתה מביא עכשיו רב הנזיר שאני לא מכיר. אני הייתי רוצה לשמוע את זה מהרב קלנר. אתה אומר שהרב קלנר אומר את זה, כנראה זה רב קלנר אחר מזה שאני מכיר. כן, בבקשה. מה נפקא מינו של העובדה הזאת? אז אוקיי, אז כאחר אתה אמר לתורה שיש מוסריות שלא תלויה בתורה, אבל הזמן. אז מה? זה אומר שיש מה ללמוד. מוסר מאומות העולם. זה גמרא מפורשת. כן, על הפסוק, ויתערבו בגויים, וילמדו מעשיהם. הגמרא מסבירה את דברי הנביא יחזקאל, שהוא מתלונן שתי תלונות. כמתוקנים שבהם לא עשיתם. כמקולקלים שבהם עשיתם. מכאן שישנן שתי תלונות. מדוע למדתם מהמקולקלים שבגויים? ב', מדוע לא למדתם מהמתוקנים שבגויים? מובן? יש דברים טובים אצל אומות העולם שצריך ללמוד מהגויים. למשל הגמרא במסכת קידושין, כשהיא רוצה ללמוד עד איכן כיבוד אביהם, היא לומדת את זה מגוי עובד עבודה זרה באשקלון. לומדים ממנו איך לכבד את ההורים.
מובן? טוב. כן, מה קרה? אני רק רוצה להבין משהו. הנושא הזה של המוסר, לא מן התורה, בערך אנחנו מעוררים אותו פעם בארבע שיעורים בערך, וכל פעם זה כאילו שאני נחתתי מהירח ואמרתי את זה פעם ראשונה. אז יש אפשרות, יש כמה אפשרויות. ייתכן שאני מורה גרוע. ואז חבל ללמד בכלל. תלמידים חדשים, אבל אני רואה שדווקא התלמידים הוותיקים מקשים את הקושיות האלה. אני לא אומר את החדשים. אז אולי הרב יסביר בכלל מה זה תורה. המוסר לא מן התורה. מה זה תורה? אתה שואל אותי, אז אם כן, מה זה תורה? יפה. זאת שאלה שדנו בה בפרק ראשון של מסכת אבות. זה אני מסכים. זה היה לפני יותר משנתיים, שלוש שנים. כן. מה אתה אומר? יכול להיות מוסר שהוא שלם ואובייקטיבי. כן. אז אני חוזר על שאלתך, כאילו כולם שמעו, האם יכול להיות מוסר שהוא שלם ואובייקטיבי בלי תורה? ותשובתי הייתה, כן. רגע, מה? רגע, אתה שואל מה זה תורה? אני אתן לך הגדרה מה זה תורה. תורה זה דבר השם. המוסר זה לא דבר השם, מצטער. אם המוסר הוא לא דבר השם, אז מה הסיבה שבכל השעה יש אלפי הדרכות על המוסר? יש גם הדרכות מוסריות בתורה, ברור. בגלל שחכמי ישראל הם היו גם מוסריים. כלומר, הם לא חושבים שכיוון שדרך ארץ קדמה לתורה, עכשיו שיש לנו תורה לא צריך דרך ארץ. אבל לא כתבו שם הלכות שיפוץ בית. זה לא חשוב לנו, אבל מוסר הם בכל תורה שהוא. כי חייבים שיהיה מוסר, אי אפשר שיהיה מוסר. סליחה, יש לי שאלה אליך. האם כבודו שמע על הספר שמונה פרקים להרמב״ם? כן? מה עניינו של הספר הזה? תורת הנפש לפי מסכת אבות, נכון? הוא מסביר לך, זה הקדמה למסכת אבות. מסכת אבות זה הדרכות מוסריות. ההדרכות המוסריות האלה יש להם שיטה תיאורטית מאחוריהם, לכן אני כותב לך את ספר שמונה פרקים, כדי שתבין את יסודות המוסר של מסכת אבות. עכשיו, מאיפה הרמב״ם לוקח את מה שהוא כותב בשמונה פרקים? מאבו נסר אל-פרבי. בסדר? גדול פרשני אריסטו. ערבי, מוסלמי. בסדר? יש משפטים שלמים בשמונה פרקים לרמב״ם, שמעתקה אות באות של דברי אבו נסר. והרמב״ם אגב לא מסתיר את זה. הוא אומר, ואפשר שאביא דברי ספר המפורסם בלשונו. ואין בזה כל רוע, שהרי כבר התוודעתי בזה. אבל למה אני לא מזכיר את שמו של האומר? פן יומר, מי שאין לו חך, שהדבר נפסד ובתוכו רוע, ורצוני להועיל הקורא. אני לא אמרתי שכל אחד יכול להביא ציטוט מכל אחד. אני רק שואל אותך מאיפה הרמב״ם לקח את היסודות של מה שהוא כותב בשמונה פרקים. כשאתה תהיה הוא, אז אתה תיקח. בסדר, אז זאת אומרת שאפשר לקחת. כשתהיה הוא, כשהוא היה במעלה כזאת, הוא ידע להבחין מה אצל הגויים ראוי להביא מה לו. אז מה? אבל הוא הביא מהגויים. מה אצל הגויים שהיה במשהו שבא מהנח, זה לא נכון. אתה אומר, הוא ידע להבחין מה אצל הגויים בא מהתנך. וזאת, אני שואל לך, מניין? זאת הנחת יסוד שסותרת את דברי הרמב״ם בעצמו, שאומר בהקדמתו לשמונה פרקים, אוסמע אל-חק ממן קאלהו. שמע האמת ממי שאמרו. בסדר, עניין של סינון, תמיד זה טוב לשמוע מאנשים טובים. טוב, יש פה שתי שאלות. השאלה השנייה, קודם כל. אם הגויים לא חייבים ולא מצווים בשבע המצוות, אז מותר להם הכל אלא שלא יקבלו שכר. אז יוצא מכאן של הנאצים, אין עבירה לכאורה, איך זה מסתדר? שתיים, חזל אמרו שכשגויים עושים חסד זה בשביל אינטרס, איך זה מסתדר? טוב, קודם כל, אני לא אמרתי שהגויים לא חייבים ולא מצווים. אלא להפך, הגמרא אומרת שהם מצווים, רק שאינם מקבלים שכר כעושה מצווה, אלא כמי שאינו מצווה ועושה. דבר נוסף, חז"ל אמרו שכשגויים עושים חסד זה בשביל אינטרס, אלא אם כן אין להם שום רווח מזה.
כי שם רבי אלעזר המודעי אומר שברגע שאדם הוא נותן דבר ללא בקשת שכר, אז גם אצל הגויים זה ראוי. הרב שלום, דרך ארץ משמעותה מלאכה במספר מקומות בחז"ל, ואין הכוונה לנימוסים ולמוסר. כלומר, דרך ארץ קדמה לתורה, התנאי שנוכל, אני לא רואה את המשך השאלה של עצמון אבידר, אם תוכלו להעלות אתם באינטרנט את שאלה מספר 1 כדי שאוכל לראות אותה, אני אודה לכם מאוד. אתם שומעים שמה באינטרנט? אני מבקש להעלות את שאלה מספר 1. אפשר? לא רוצים? לא צריך. טוב, אז אני מצטער עצמון היקר, רק שבאינטרנט יסכימו להעלות את שאלתך, אני אוכל להתייחס אליה. כן. האם יש לי דוגמה למערכת מוסרית אובייקטיבית? כן, שלא נובעת מהתורה. למשל, המאמרות של קונפוציוס. מי זה קונפוציוס? זה שחבר לתרבות כללית. לא חשבתי שצריך ללמד את זה במכון מיר. היה חכם אחד בסין, בשם קונג פוצה, ובמערב קראו לו קונפוציוס, גדול החכמים בסין במאה השישית לפני הספירה, בתקופת אנשי כנסת הגדולה, והוא כתב ספר מוסר שהדריך את סין עד המאה ה-20. בסדר? ואין לו שום ידע בתורה. מה עושה את זה אובייקטיבי? מה זה אובייקטיבי? כל מה שכתוב שם זה דברים טובים. אולי אני לא מסכים עם זה? מה? אולי אני לא מסכים עם זה? אולי אתה לא מסכים? תבדוק. אולי אתה לא מסכים? השאלה היא בעצם מאיפה נובע המוסר בנפש האדם? המוסר בנפש האדם בא מן ההכרה המוסרית. ההכרה המוסרית מקורה בנשמה. איך ההכרה הנשמתית הזאת חדרה לתוך נפש האדם? על ידי הצטברות של הניסיון של הדורות במשך אלפי שנים. אבל למה עושה את המוסר הנפשי שלי יותר טוב מהמוסר הנפשי של מישהו אחר? ככל שהוא יותר מדויק ויותר מביא חיים, הוא יותר נכון. כן. נכון, התורה זה דבר השם. אמרת שאין תורה ויש דבר השם. נכון. בלי התורה. נכון. אז בעצם כל כך צריכים את דבר השם, בכל התורה. אז השאלה היא בשביל מה אנחנו צריכים את התורה. אם אנחנו יכולים להגיע למוסר בלי תורה, אז בשביל מה אנחנו צריכים תורה? זאת השאלה שלה? משהו כזה. מה זאת אומרת משהו כזה? זאת השאלה או לא? אני יודעת שהתורה יכולה לשפר את מידות האדם. אם אתה אומר שאפשר לבין אדם טוב ומסוריות גם בלי תורה, כלומר, אם אפשר להיות אדם טוב גם בלי תורה, אז לכאורה לא צריך תורה. זאת השאלה? תשובה. אם אנחנו רוצים תורה רק בשביל להיות אנשים טובים, לא צריך תורה. לא בשביל זה ניתנה התורה. אז בשביל מה היא כן ניתנה? בשביל דברים אחרים. היא ניתנה בשביל לתת לאדם קדושה. למה לא אמרתי כלים? התורה ניתנה בשביל לתת לאדם קדושה, וזה אי אפשר בלי תורה. מהי קדושה? זה נושא שהרחבנו בו בשיעורים האחרים. כן, אני רואה שהיום לא נצליח לגמור אפילו את המשנה. נו, מה אתה רוצה? נו. לא. כן, בבקשה, השאלה הבאה. כן. השלום לא, כן, השלום ההסכמי הוא עוד לא מוסר, כי הוא לא בא בשם השם, אבל לאו דווקא בשם התורה. כן, אז. כן, נכון. כן, בואו נמשיך. אני אמשיך, אבל לפני כן אני רק רוצה להזכיר לאנשי האינטרנט שהם לא עשו את הטובה להעלות את שאלתו של עצמון אבידר מרחובות למעלה במסך כדי שאוכל לקרוא אותה בשלמותה. וזה חבל. תעשו את העבודה שלכם פעם. טוב. עכשיו, אלא, עכשיו אני ממשיך. שבשעת פטירתו של אדם, אין מלווין לו לאדם, לא כסף ולא זהב, ולא אבנים טובות ומרגליות, אלא תורה ומעשים טובים בלבד, שנאמר, בהתהלכך תנחה אותך בעולם הזה. תנחה אותך, בשורך תשמור עליך, בקיצור את זה. רבי תהליך לך, תנחה אותך
בעולם הזה. מה פירוש הדבר? והתהלך אחז בעולם הזה. אם כן, אנחנו לומדים דבר חשוב, שהעולם הזה זה עולם ההליכה. כלומר, העולם הזה הוא עולם שבו אנחנו משתנים תמיד. בשוכבך תשמור עליך בקבר. למה הקבר נקרא בשוכבך? שוכבים בקבר? לכאורה לא. אפשר גם בקבר, אפשר לקבור אדם בכל מיני תנוחות, לאו דווקא בשכיבה. מקובל, כן, מקובל. אבל היו תרבויות אחרות שקברו דווקא בצורה עוברית, כל מיני דברים, בישיבה, בעמידה. כן, מה? כן, אז לכן, למה המוות נקרא בשוכבך? מה זה אומר? אם יש שכיבה, סימן שיש קימה. בשוכבך ובקומך. אם אדם שוכב, סימן שהוא רוצה לקום. כלומר, אם אתה עם תורה, אז המוות איננו מוות, אלא הוא שכיבה. למשל, חז"ל אמרו, מניין לתחיית המתים מן התורה, שנאמר, ויאמר השם אל משה, הנך שוכב עם אבותיך. זאת אומרת, זה שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, הנך שוכב, סימן שיש תחיית המתים, כי הרי קוראים לזה שכיבה. מובן? זה אופטימי. זה אופטימי. אבל מה נותן את האופטימיות הזאת? אם יש תורה, יש בשביל מה לקום. אין תורה, אין בשביל מה לקום. זה הכוונה. כן. כן, אז אני מסביר. כן, הטוב מה שבגמרא כתוב, מניין לתחיית המתים מן התורה שכתוב, הנך שוכב עם אבותיך וקם. אבל הגמרא בעצמה שבה מקשה, איך יכול להיות וקם, הרי זה וקם העם הזה, וזה ענה אחרי אלוהינך על הארץ. נכון? והגמרא לא משיבה לטענה הזאת. אלא הכוונה שהגמרא, כשהיא אמרה שמכאן לתחיית המתים מן התורה, זה גם בלי המילה וקם. כלומר, הנך שוכב עם אבותיך, זה עצמו אומר וקם. קל וחומר, שהכתוב יצמיד את זה למילה וקם. מובן? כך מסביר אמר על מפרק שם. כן. אז איזה מצב בכלל מרמז לנו על מצב שאתה לא תקום בו, על מצב סתם? היה אפשר להגיד אינך מת. היה אפשר לכתוב מת. למה התורה קוראת לזה בשוכבך, או אינך שוכב? כי אין הכוונה למת. בסדר? בבקשה. אם יש תורה, כדאי לקום. אני אסביר, מה היסוד של תחיית המתים? מה זה תחיית המתים? תחיית המתים זה בא לומר שהחיים של האדם כל כך חשובים, שזה לא כדאי שהם ייפסקו. ברור? הרי לפי הטבע, החיים של האדם נפסקים. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, החיים האלה כל כך כדאיים, הם צריכים להיות שייכים לנצח. אז אי אפשר שההפסקה של החיים תהיה הפסקה נצחית. לכן חייבת להיות תחיית המתים. עכשיו, זה אפשרי רק במידה, והאדם קשור ליסוד נצחי. אם הוא לא קשור ליסוד של נצח, בשביל מה שיקום. תורה שהוא למד. כן, שהוא למד. הוא שייך לתורה באיזושהי צורה. מה שאלו פה? מי שלא למד תורה, האם הוא יקום לתחיית המתים? יש גמרא במסכת כתובות. דיון שמה בין שני חכמים. אחד החכמים אומר, אולי נראה את זה במסכת כתובות במקור. יש פה מסכת כתובות? מה, איפה יש גם גמרא? רגע, אבל אולי יש פה. רק רגע. אין פה. מסכת כתובות. מה יהיה? מה? יש? יופי. יעבדוך עמים. במסכת כתובות. אמר רב נחמן בר יצחק. אמר רבי אלעזר, עמי ארצות
אינם חיים. כלומר, מי שלא למד תורה, לא יקום מתחיית המתים. לא, לא, עמי ארצות, זה הכוונה יהודי שלא למד תורה. אינם חיים, שנאמר, מתים בל יחיו. תעניין עמי אחי, מתים בל יחיו, יכול לכל, תלמוד לומר, רפאים בל יקומו, במרפא עצמו מדברי תורה הכתוב מדבר. אמר לו רבי יוחנן, כשרבי יוחנן שמע את הדרשה הזאת, של רבי לעזר, זה עשה לו רע. הוא אמר, מה? אתה אומר על כל כך הרבה אנשים, יש פה שאלה. ערב טוב לרב, האם דרך ארץ קדמה לתורה תומכת בשיטתו של קאנט שהמוסר הוא צו קטגורי של התבונה? לא, כי המוסר לא יעמוד ללא מקורו, אומר הרב באורות הקודש חלק ג', ומקורו זה האלוהות. כן, אגב, יפה מאוד שאתם באינטרנט דאגתם להביא את השאלה של גבריאל מיפו, אבל השאלה של עצמון אבידר, שאני מתחנן אליכם, שאתם תעלו אותה על המסך כדי שאוכל לקרוא אותה, את זה אתם לא עושים. מה קרה לכם? לא, זה לא נמחק. אני רואה עדיין שאפילו השורה הראשונה עדיין קיימת, אבל הם לא רוצים להעלות את השאלה הזאת. טוב. בקיצור, אמר לו רבי יוחנן, לא ניחל מראיו דאמרת להכי. כלומר, זה לא, לא יפה להגיד ככה. מה, שאנשים שלא למדו תורה, הם לא קיימים תחיית אמיתי? לא. אלא אומר לו, מה שאמרו רפאים בלקום ובמרפא עצמו לעבודה זרה הוא דכתיב. הוא אומר, זה רק מי שעובד עבודה זרה שלא קיימים תחיית אמיתי. אבל אחרים, זה בסדר. אמר לו, מקרא אני דורש, יש פסוק מפורש. דכתיב, כי תל אורות תליך וארץ רפאים תפיל. כל המשתמש באור תורה, אור תורה מחייהו. וכל שאין משתמש באור תורה, אין אור תורה מחייהו. אז הוא אומר לו, אתה רואה, יש לי הוכחה, שמי שלא לומד תורה, לא קם לתחיית המתים. כיוון דחזיה דקה מצטער, כמו שהוא ראה אותו מצטער על הדבר הזה, אמר לו, רבי, מצאתי להם תקנה מן התורה. הצלנו אותם. איך הצלנו אותם? עוד פעם יש שאלה. שמעתי לפחות 700 שיעורי. נכון, אבל יש, אבל אני יודע שאת במתח, אבל יש לנו כלל, שאם יש משהו באינטרנט, אני מתייחס. שמעתי לפחות. אני חושבת פה עם מושב ליד לשלוח את השאלות. טוב, השאלה היא כזאת. שמעתי, טוב, אני יכול לדבר? שמעתי לפחות 700 שיעוריך, אבל מה לעשות אם אשכנזי אני ולא מסכים עם כל דבריך? ויחד עם זה, תורה שלך אמת מוחלט. אני לא מבין את השאלה, חבל. במקום שאתם באינטרנט תעבירו לי את השאלה הזאת, אם הייתם מביאים את השאלה מספר 1 של עצמון אבידן, שאני מתחנן שתעבירו אותה על המסך, כדי שאוכל להתייחס אליה, זה היה יותר טוב. לא, תעלו את זה עוד קצת, בבקשה. טוב, אתם לא רוצים להעלות, תודה. לא, הם לא מעלים עד הסוף. לא, הם לא העלו את השאלה. נו, הם משתדלים, אבל זה לא עולה. טוב, אמר לו, רבי, מצאתי להם תקנה מן התורה, דכתיב, ואתם הדבקים בשם אלוהיכם, חיים כולכם היום. וכי אפשר לדבק בשכינה, והכתיב, כי השם אלוהיך אש אוכלה, אלא כל המסי ביתו, סוף סוף, תודה רבה. הרב, שלום, דרך ארץ משמעותה מלאכה במספר מקומות בחזל, ואין הכוונה לנימוסים ולמוסר. כלומר, דרך ארץ קדמה, עכשיו מחקתם, תודה. באמצע? טוב, ממש. טוב. אלא, כל המסי, אתם צוחקים, אבל זה הורס את השידור, כל הסיפור הזה. אלא, כל המסי ביתו לתלמיד חכם, והעושה פרקמטיה לתלמידי חכמים, והמענה תלמידי חכמים מנכסיו, מעלה עליו הכתוב כאילו מדבק בשכינה. כלומר, בסופו של דבר, כולם שותפים בדרך זאת או אחרת לתורה של התלמיד חכם. אז כולם שייכים, מקרוב או מרחוק, כמו אשכולות. מובן? בסדר. בסדר, עכשיו השאלה.
הרב, שלום דרך ארץ משמעותה, מלאכה במספר מקומות בחזל, ואין הכוונה לנימוסים מול מוסר. כלומר, דרך ארץ קדמה לתורה, התנאי שנוכל ללמוד תורה, על משקל אם אין קמח אין תורה, ולכן דרך ארץ קדמה לתורה. זה נכון שדרך ארץ בחזל משמעותה גם מלאכה. אבל יש גם מקומות שדרך ארץ משמעותה מוסר ונימוסים. טוב, תודה שסוף סוף העליתם את השאלה. אני מקווה שלא יחזור הדבר הזה. טוב, בשור בכלל תשמור עליך בקבר, אם כן למדנו שיש, שהתורה היא המקור לתחיית המתים. תחיית המתים גם של העוסק בה, וגם של, שגם של העוסק בעוסק. כלומר, העושה פרקמטיה לתנית חכם, עשית עם ביתו לתנית חכם וכו'. אגב, יש פה שאלה. אם עם הארץ זוכה לתחיית המתים בגלל שהוא השיא את ביתו לתנית חכם, אז משמע שזה טוב שהתנית חכם נשא את הבת של עם הארץ. מצד שני, כתוב שאסור לשאת בת של עם הארץ. אז איך זה מסתדר? מה? לא, אבל כתוב, אסור להתחתן עם, אסור לתלמיד חכם להתחתן עם בת של עם הארץ. מצד שני כתוב שהמשיא ביתו לתלמיד חכם זוכה לתחיית המתים. איך זה יכול להיות? התלמיד חכם הזה הוא עבריין. מה? אבל כתוב שזה אסור. רגע, אבל מי אמר שזה שהשיג ביתו לתלמיד חכם הוא בעצמו עם הארץ? מי אמר? זה בדיוק העניין, כי איך התחילה הסוגיה שמה? שעמי הארצות אינם קמים לתחייה. ומצאתי להם תקנה, כל המסיא ביתו. משמע שמדובר בעם הארץ שמסיא ביתו לתלמיד חכם. כי אם לא הוא בעצמו זוכה לתחיית המתים מכוח התורה שלו. זה שהוא נדבק בתלמיד חכם, זאת אומרת שהוא לא לגמרי עם הארץ. אז הוא נדבק בתלמיד חכם, אז למה אסור לשאת את ביתו של עם הארץ? איך שלא תגיד, יש פה סתירה. מה? אבל העם בעצמו יודע את זה שכדאי לו בכלל לשאת ביתו. אבל התלמיד חכם זה שאלה אחרת, אבל קודם כל פה עוסק בסתירה הלוגית, שמצד אחד כתוב שאסור לתלמיד חכם לשאת בת של עם הארץ, מצד שני כתוב שעם הארץ שרוצה לזכות תחיית המתים צריך להשיא את ביתו לתלמיד חכם. זה לא מסתדר. נכון? רגע, אתה רוצה עכשיו לתרץ, אבל קודם כל זה שיש קושיה זה ברור? יפה. התשובה של הפוסקים היא שיש שני סוגי עם הארץ. יש עם הארץ שהוא אדם ישר וטוב, רק לא למד תורה. ואז זה טוב לשאת את ביתו. ויש אדם ששונא תלמידי חכמים ואסור לשאת את ביתו, זה הכל. לא היה נשיא את ביתו על עם הארץ, לתת בן תחם. כן, מה? מה? מה השאלה שלך? אה, שלי חורד. מה השאלה שלך עם הארץ? היא עכשיו יושבת ולומדת 300 שנה בלמדה. זה כן נהיה את זה, מה? זה כן נהיה, מה? אתה אומר ככה, בת של עם הארץ, והיא למדה, מה זה תורה? היא... היא משהו, אופי טוב. אז היא בת שהיא תלמיד חכם. בת תלמיד חכם. יש לנו דוגמה לזה. שמעת על רבקה אימנו? ועל רחל ולאה? הם לא היו בנות של צדיקים. יצא מזה משהו טוב, לא? טוב, כן. האם אני יכול להסביר מה זה לימוד תורה? דבר פשוט. לימוד תורה זה ללמוד תורה. אני לא יודע מה כל כך מסובך. זה ללמוד תורה. לא, ללמוד תורה זה ללמוד תורה. לכוון לאמת, נשתדל לכוון לאמת בלימוד התורה. זה הכל. טוב. וקיצותה היא תשיחך לעולם הבא. אז למה המשנה קוראת בשם עולם הבא? לתחיית המתים. כן? מה? זאת אומרת, תחיית המתים היא המכונה במשנה עולם הבא. בסדר? אז לפי זה לא עולם הנשמות. כן, לפי זה עולם הבא ועולם הנשמות זה שני דברים שונים לגמרי. לפי זה בשוך בך בקבר זה עולם הנשמות, וקיצותה, בתחיית המתים, זה נקרא עולם הבא. לפחות לפי שיטת המהר"ל, וזו אחת ההוכחות שהוא צודק. בסדר? אני חוזר פה על ההגדרות. כשאומרים עולם הבא,
לפחות לפי המהר"ל מפראג, וזאת אחת ההוכחות לשיטתו, הכוונה לתחיית המתים, לעולם שאחרי התחייה. מה שאין כן, אנשים שמתו, הם לא בעולם הבא, הם בעולם הנשמות. עולם הבא זה העולם שאחרי תחיית המתים. ככה לפחות כתוב, לא? והקיצו אותה היא תשיחך לעולם הבא. מי שמת הולך, אם מתמזל מזלו, לעולם הנשמות. לא שומע. אף פעם לא עשית את ההבדלה. ברור. את לא באה לשיעור כדי לשמוע דברים שאת כבר יודעת. את באה לשיעור כדי לשמוע דברים שאת לא יודעת. כן, בבקשה. מי שלא התמזל מזלו. יש כמה מסלולים אופציונליים. יש. גהינם. יש גלגול. כף הקלע. קרת. יש כל מיני. זה עולם עשיר, מגוון. טוב. טוב, בואו נתקדם. משנה יהודו, יהודה א', תלוי לפי הגרסאות. חמישה קניינים קנה הקדוש ברוך הוא בעולמו. ואלו הן. תורה, קניין אחד. אגב, מה פירוש קניינים שקנה הקדוש ברוך הוא? מה זאת אומרת קניינים? הכוונה ששם פוגשים אותו. איך אני פוגש את ריבונו של עולם? יש לו מקומות קנויים לו. חמישה קניינים קנה הקדוש ברוך הוא בעולמו. ואלו הן. תורה, קניין אחד. טוב, זה אני מבין. אני לומד את תורתו של הבורא, אני פוגש את הבורא. שמיים וארץ, קניין אחד. טוב, אז זה כבר כולל הכל, לא? מה זה שמיים וארץ, קניין אחד? הייתה רגע קוראים שמיים קניין אחד, ארץ קניין אחר. כשאומרים שמיים וארץ, מתכוונים לקוסמוס כשאתה תופס אותו כיחידה אחת. אם אתה מסוגל לתפוס את כל המציאות כולה כיחידה אחת, אתה גם כן פוגש את מי שאמר והיה העולם, גם בלי תורה. אברהם, קניין אחד. בשביל אברהם היה כדאי לברוא את העולם. ישראל, קניין אחד. בית המקדש, קניין אחד. כלומר, יש לנו מקומות של ההופעה של הבורא. כן. אלא למה? לא, ישראל, הכוונה כאן עם ישראל. כן. תורה, קניין אחד, מניין דכתיב, השם קנני ראשית דרכו, קדם מפעליו מאז. שמיים וארץ, קניין אחד, מניין שנאמר, כה אמר השם, השמיים כסאי וארץ אדום רגלי, איזה בית אשר תבנו לי ואיזה מקום מנוחתי, ואומר, מה רבו מעשיך השם, כולם בחוכמה, עשית מעלי ארץ קנייניך. אברהם, קניין אחד, מניין דכתיב, ויברכו ויאמר, ברוך אברהם ליל עליון, קונה שמיים וארץ. ישראל קניין אחד, מניין שנאמר, עד יעבור עמך השם, עד יעבור עמזו קנית, ואומר לקדושים אשר בארץ הם מה ואדירי כל חפצי בם. בית המקדש קניין אחד, מניין שנאמר, מקדש השם קוננו ידיך, ואומר ויביהם אל, אל גבול קודשו, הר זה קנתה ימינו. כלומר, כן? מה החידוש באברהם לעומת עם ישראל? אני עוד לא יודע. אנחנו לומדים לאט לאט, אנחנו נדע. כלומר, מה שפה מונח, כי קודם כל כהנחת יסוד מאחורי כל המשנה הזאת, זה שבעולם יש מסך שמבדיל בינינו לבין הבורא. אנחנו לא מכירים את השם, כי יש משהו שמסתיר אותו מאיתנו. באמת? משהו מסתיר. ו... יש צורך מדי פעם לפתוח חלונות כדי להכיר את מי שאמר והיה העולם. זה נקרא קניינים. בלי החלונות האלה לא היינו מכירים את מי שמסתתר מאחורי העולם. מדוע זה כך? מדוע העולם מסתיר את מי שברא אותו? בגלל שיש
לא, סליחה, זה לא שאלה כדי שטענו. לפעמים המורה, או המרצה, או הרב, אומר שאלה כי הוא רוצה בעצמו לענות, וזה אחד המקרים. כן. אז הצורך שיהיה איזשהו מסך מבדיל, זה כדי לבסס את האוטונומיה של הנברא. אנחנו לא יכולים לחיות במצב של דבקות מתמדת בבורא, כי אז לא היה לנו קיום משלנו. לכן יש צורך, על מנת שהבריאה תצליח, לתת איזשהו מסך הכרתי שיבדיל את הנברא מהבורא, ואז אנחנו זקוקים גם לחלונות שדרכם אפשר מדי פעם לפתוח את הצוהר ולהכיר את מי שאמר והיה עולם. כן. אתה אומר שלכאורה הדברים האלה סותרים את דברי הרמב״ם בהלכות יסודי התורה. ואני לא מצליח להבין איך זה סותר. כי הרמב״ם כותב, האל הנכבד והנורא הזה, מצווה לאהבו וליראה ממנו, שנאמר, ואהבת את השם אלוהיך ונאמר את השם אלוהיך תירא, וכיצד יהיה הדרך לאהבתו ויראתו כשיתבונן האדם במעשיו הגדולים. אז בואו נחזור למשפט הראשון. האל הגדול האל הנכבד והנורא הזה. מי זה האל הנכבד והנורא הזה? שדיברנו עליו בפרק שקודם לפרק הזה, הרי זה פרק ב'. משמע שיש קודם כל האל הנכבד והנכבד, הנכבד והנורא הזה שדיברנו עליו בפרק א'. נכון? ואיך אני יודע על קיומו בפרק א'? לא. בואו נבדוק. מה אומר הרמב״ם בתחילת פרק א', יסוד היסודות ועמוד החוכמות, לדע שיש שם מצוי ראשון והוא ימציא כל נמצא, וכל הנמצאים משמיים וארץ ומה שביניהם לא נמצאו אליהם מהמידת ימצאו, וכו' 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 וכו', וידיעת דבר זה מצוות עשה, שנאמר, אנוכי השם אלוהיך. מאיפה לקוח הביטוי הזה, אנוכי השם אלוהיך? מההתגלות בהר סיני. אחרי זה, בפרק ב' הוא אומר, האל הנכבד והנורא הזה, ששמענו עליו בגלל ההתגלות בהר סיני, מצווה לאהבו נראה ממנו על ידי ההתבוננות במעשיו. אבל אם לא היה לי ההתגלות בהר סיני, לא הייתי יודע על קיומו. אבל זה בהלכות עבודה זרה. אני מתחיל קודם כל ממה שכתוב בפרק א' של הלכות יסודי התורה. הלכות עבודה זרה זה דינים לפני עצמו. טוב, זה נגיע. זה נגיע, אבל אני צריך בשביל זה את השיעור הבא. כי אני לא יכול לענות לך בקצר. אני רוצה לענות לך, אבל בשיעור הבא. בסדר? בינתיים אני רק רוצה פה להתייחס לשאלה שמופיעה על המסך. האם הרב יכול לחזור בבקשה על התשובה? מקודם שאלתי שתי שאלות. אחד לגבי שבע מצוות והחיוב והדוגמה על הנאצים. שתיים, על המאמר חזל, על הגויים שעושים חסדים בשביל אינטרסים. אז אני אמרתי, שבע מצוות בני נוח, הגויים חייבים, רק אינם מקבלים שכר כעושה מצווה, אבל הם חייבים. ומה שהמאמר של חזל על הגויים, שם יש בסוף המאמר של חזל, שאם הם עושים דבר שלא על מנת לקבל שכר, זה גם רצוי כקורבן חטאת. זה רבי אלעזר המודעי שם בסוגיה במסכת בבא בתרא. טוב, עד כאן להיום.